אז מה אתם אומרים? יש מוזיקה ישראלית? אני מכוונת, יש שירים ישראלים? חוץ מהוא גדול, הוא גדול, הוא גדול. בטח שיש, בחולות. היה זה בחצות הליל, בחולות. זה שיר ישראלי. נכון שהלחן הוא צרפתי, אז מה, הוא לא שלנו? ועוד איך שלנו. והרוח נושבת רירה, הא-הא, מה, זה לא שיר שלנו? במקרה הוא נולד ברוסיה, אז מה? גם שרנסקי. אז מה, הוא לא שלנו? יותר שלנו מהגרה. אז כמה שירים ישראלים באו מהגולה? ביג דיל. ומאיפה אנחנו באנו? לא משם. בכלל, אתם יודעים, לנו לא היה זמן למוזיקה עברית. אנחנו הקמנו מדינה. פעם שאלו את בן גוריון, מה נעשה עם המוזיקה העברית? אז הוא אמר, עד שנסתדר, נלווה קצת מהעולם. ובאמת הלווינו. בהתחלה שרנו רק שירים רוסיים, אחר כך לקחנו שירים צרפתיים, קצת מהטורקים, קצת מהיוונים, הרבה מהיוונים. אז בשביל כל מי שחושב שתיאודורקיס זה זמר יווני ששר שירים של פוליקר, וגם בשביל כאלה שחושבים שבעצם מתגעגעים לשירים הישראלים שנולדו שם, בואו נקדיש את הערב הזה לשירים שעשו עלייה. שירים שהם כל כך שלנו, ורק במקרה, בטעות, נולדו במקום אחר. הלהקה שלנו! היה ים סוער, התורן חרק, חרטום הספינה כמעט ונשחק. אך יוסקה על כל העניין התגבר, וזמר על איסקו זימר. שושנה, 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 ירח ניסה אל ענק, כמוהו אליי שושנה, בים עוד יפליג קפיטן. לי כל גל נושא מזכרת, מן הבית, מן החוף, מן העצים יפי צמרת וזהב, שלכת בת חלום. מן העצים יפי צמרת וזהב, שלכת בת חלום. נשאי ספינה בשוטי, מרבים הכיסופים, לנערה יש ושמרותי, המצפה באלה החופים. לנערה יש ושמרותי, המצפה באלה החופים. כמה רע לי בעולם, אוי האנשים טובים, למה זה כולם כולם, בי כל כך מתאהבים. מה לעשות, מה לעשות, שאני יפה כזאת, שאני איילת חן, אושיה כמוני חן. יש לי גוף כליל כליל, כי נולדתי בגליל, יש לי רגל חמודה, כי נולדתי ביהודה. מה לעשות, מה לעשות, שאני יפה כזאת, אושיה כמוני אין, מן הים עד היבן. מה לעשות, מה לעשות, שאני יפה כזאת, אושיה כמוני אין, מן הים עד היבן. שמעתם עכשיו בעצם עלו לארץ מרוסיה, אבל לא רק שירים עלו מרוסיה, עלו גם שחקנים וגם שחקניות, ודרשו לי להזמין לפה שתי שחקניות, כוכבות, תיאטרון גשר, יבגניה דודינה ונטשה וויטולביץ'. יבגניה, נטשה. תודה רבה, ערב טוב. דודו. היא אומרת עולה עולה, אבל אתם לא יודעות, אני פעם גם ירדתי. מה זאת אומרת? ירדתי איזה 50 קילו במשקל, זה לא... אבל אני עולה מדי ערב על הבמה. אני שמח שיש פה אווירה מאוד טובה, למרות שאני עומד כבר מאחורי הקלעים כמה דקות, ואני ממש מתפוצץ. למה? אני שומע את ההסברים שלך, שזה לא שירים שלנו, וכישראלי, כצבר, כצבר חני, זה יוציא אותי מדעתי. למה? חני, זה פשוט, אני לא מבין איך לדבר בצורה כזאת. למה להתבטל בפני הגויים? אני לא מבין אותך. זה שירים שלנו. זה שירים שלנו. זה כמו לוותר על... כשאת מוותרת על השירים האלה, זה כאילו שאת ויתרת, אני יודע, על חברון. אתה חושב? כן, זה מה, הוויתור הקלה, זה שירים רוסים? למה לדבר ככה? בוא לא נתווכח, בוא נודה שהשירים הכי טובים שלנו הגיעו מרוסיה, מצרפת, מאיטליה, מארצות... לא, סטיגמה, סטיגמה, דעת, תעזבו את הרוסים. גם. זה סטיגמה, תאמיני לי, זה סטיגמה.
אנשים צריכים להבין שפעם בראשית קום המדינה היה פה בלגן נורא גדול. נכון. אז העולם גנב לנו שירים. העולם גנב, זה מה שהיה. כן? ואם את שואלת אותי ואל תכסי, היוונים הגנבים הכי גדולים. חני, היוונים הגנבים הכי גדולים, הם התחילו לגנוב פה בתקופת אנטיוכוס. והם המשיכו עד תקופת חג'ידאקיס ותאודורקיס. הנה, לא מזמן, לא מזמן גנבו לנו את צביק אשר. זאת לא הייתה גניבה. הם פשוט גנבים, הם גנבו לפוליקר את השירים, לא משלמים תמלוגים, ולפוליקר אין מה לאכול עוד מעט, מסתדר, ודמה יהיה לנו מה לאכול הבחור שכזה. זה כואב הלב. או שלמשל, הם אומרים את השיר, איך קוראים לך השיר הזה? איריסים, מכירים? איריסים. נו באמת. זה שיר יווני. זה שיר יווני. אני עברתי ביוון, לא מצאתי איריס אחד. אז איפה יש? מצאתי פה שם סופלקי, אבל איריס... רוצים איריס, יש בגלבוע, אבל איריסים. אבל אם יש חוצפה... כן. זה דירלדדה. או דירלדדה, דירלדדה. אתה מכיר את השיר? או דירלדדה, דירלדדה, דדה, דירלדדה. בשיר הזה, בשיר הזה, לא רק שהיוונים גנבו את המנגינה, כן. הם גנבו גם את המילים. דיר לה דדה, זה מילים עבריות. דיר לה, כלומר, לה יש דיר. אז מה זה הדה? טוב, דה זה כן ברומנית, ופה ושם אנחנו כן מביאים גנבות כאלה קטנות. תשמע, דודו, לא נעים לי לומר לך, אבל הצוות שלנו חקר ומצא שיש כמה שירים ישראלים, כמו אני יש תגיה, וארץ טרופית יפה, זה הכל בא מדרום אמריקה, מברזיל. הרי ארץ טרופית יפה זה אנחנו, אני הייתי בברזיל, טרופית אחת לא מצאתי שם, תאמין לי. טרופית אחת לא מצאתי. אז בקלות כזאת ארץ טרופית יפה זה שלהם, ואני אשתגע כשאומר שלום. יש שיר יותר ישראלי מזה? מה ישראלי פה? יש חוגים בארץ ששומעים שלום, הם מה זה משתגעים? זה שיר שלהם. אז פתאום את באה ונותנת מהם את התענוג הזה. מותר לכם להריע לי, אבל לא בטרם שאני בכל זאת אסגור את המעגל ועודה. שיש שיר אחד שגנבנו. באמת? איזה? וזה שיר שכולם מכירים, כולם אוהבים, כולם שרים, לא כולם תמיד יודעים את המילים, משבשים אותן, וזה ההמנון שלנו, התקווה. המילים של נפתלי ארץ אימבר. נכון. אבל המנגינה של מולדה ושל סמטנה. איזה גנב. המשפט המוזיקלי הראשון. דודו נותן! תודה לנטשה, תודה ליבגניה. ומיד אחרי הפרשומות, אני רוצה שתדעו שתהיה כאן גם קלת פרס ישראל. מי? גם צועניית עוצרת בית, גם שגרירת הזמר היווני, וגם נציגי כסף קטלני. שילוב קטלני, תחזרו אלינו. השירים שעלו לארץ היו גם השירים הצוענים. הצוענים, אתם יודעים, חיו כמיעוט נרדף בשולי החברה, ובעצם נדדו בדרכים. תוך כדי כך הם פיתחו לעצמם הוואי ותרבות השירה של כאב, געגועים, אבל גם שמחה, הומור, הרבה יצרים. ירדנה ארזי בעצם אספה את השירים האלה מן הדרכים, ונתנה להם כאן בישראל בית חם. להקת קולן, ששלושה מחבריה, גם הם עלו לארץ, הצטרפו לירדנה וינסו לתת לשירים הצוענים את הטעם, הקסם, הצועני, בשפת המקור. להקת קולן, ירדנה ארזי! Очи черные, очи жгучие, я не добрый час. המבט הזה, האפל הזה, בתפשי תורף, בגופי שרף, החמצה מסתור, מעיני השחור. לא אוכל למצוא
אין לו יד, רק אל תפחד, רק אל תמעד. תן לדעת עם העצב, עם העצב. החושך מה יש לי, מה יש לי שמש רע עוד ערב ערב יום אחד מה אשיר כבר, מה אשיר כבר אחריי רק גיטרה, רק גיטרה ושירה שם תן לי כפור, כשבחוץ הכל אפור, אשת אש בנשמתי. תן לי גשם, תן לי כפור, כשבחוץ הכל אפור, אשת אש בנשמתי. היי דרי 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 דדה. היי דרי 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 דרי. היי דרי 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 דדה. היי דרי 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 דרי. אבי עזב אותי לפני שעוד נולדתי, אמי הלכה לאלוהים לפני שנים. אין חברת של פני האדמה, עצוב אלא אומר לי מה שמע. כוסית חיי כבר מלאה דמעות ביין, ובקרוב הלב נבלי להתפרד. אל העולם הזה הגעתי בטעות, נתן לי בינורי עד שעמוד. והיא חורשת האקליפטוס. היא שנינו מאותו הכפר, והיא מחר, והערב היא כאן. הגברת הראשונה של הפזמון הישראלי, קלת פרס ישראל, נעמי שמר! נעמי, אני יודעת שאת לא כל כך מסתדרת עם התואר משוררת לאומית. זה צניעות או כובד המסע? לא, זה לא מתאים, פשוט לא מתאים. לא לעניין. אני מחברת שירי זמר, זה קצת מסובך בעברית. אז היו שנים שחלמתי על המילה מזמוראית, אבל עכשיו באמת לא אכפת לי, את יכולה לקרוא לי. אז את גם... תקראי לי נעמי. נעמי, את מחברת שירי זמר, אבל גם את תרגמת המון. המון תרגמתי. המון, המון, המון שירים, בעיקר מצרפתית. גם, קצת
באמת מצרפתית, אבל גם המון מנגינות יווניות קסמו לי, בין היתר. ושני דברים אני רוצה להגיד לך על העניין הזה. אחד, שמילדותי אני גדלתי על המשמש הזה, בקיבוץ, בכנרת, כשהיו שרים ביחד, וזה היה לפני עידן התשדורת, נקרא לזה, וכל השירים היו עבודת יד, והיו שרים אותם על הדשא, וזאת הייתה תערובת ענקית. ובכל זאת, למרות שזאת תערובת, מה לשנסונים צרפתיים רבויי יין ותענוגות ולישראל רבויית המלחמות וההירואיקה? אז זהו בדיוק הדבר, שזה מה שמשך את כולנו כנראה, הרי לא הייתי היחידה שנדבקה מצרפת. כנראה שההיפוך הזה משך אותנו, שהם כבר את ההירואיקה שלהם גמרו מזמן, כאילו, חשבנו. עכשיו הם יכולים להתפנק על יין. לקמבר ויין. כן. כן, הקלות, קלות בכל הדת. בכל זאת שתרגמת את השירים של ברסאנס, עוד לא ממש שלטת בשפה הצרפתית. לא, לא, אני למדתי צרפתית את המעט שאני יודעת בשביל לתרגם את ברסאנס. זה אחר כך תרגמתי וגם והיום שרתי. והיום שאת רואה תרגומים שלך, יש דברים שאת ככה נושמת עמוק, באמת היום הייתי עושה את זה אחרת, זה נראה לך שגרה? בדרך כלל הם עומדים יפה במבחן הזמן, אבל העברית זזה הרבה מאוד, והם קצת חגיגיים לפעמים, לא, כי את, קצת את גבוהים מידע, לפעמים. כן. את מעידה לעצמך שאת פרפקציוניסטית איומה. נכון. זה מינוח שלך. זה נכון. אז איך זה... אז אני אומרת, לזמנו זה היה טוב. אני קראתי מאמר שבו את העדת על עצמך ש... אימצאת את הבטלה האינטנסיבית. זה נכון. אז מה עושה מומחה לבטלה אינטנסיבית בשעות הפנאי? אז תראי, לך קשה נורא להסביר את זה, אתה כעת הרי דינמו מהלך, ואנחנו כולנו שואלים את עצמנו מאיפה האנרגיה הזאת, מאיפה ההספק האדירי הזה. אני זקוקה... מי לי עצה, אני רוצה בטלה. לא, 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 זה כל אחד לשיטתו, זה לא ילך. מה את עושה? אני זקוקה להמון מנוחה, להמון בדידות, להמון שעות אפס. אפס. לשכב במיטה ולראות טלוויזיה נגיד? כן. את רואה הרבה טלוויזיה? אני מכורה. באמת? מכורה. אפילו לאופרות זבל. באמת? כן. יאנג אנד רסטלס. מאוד. גילו לי. אז את הטלנובלה הישראלית, כסף קטלני, את מכירה? אני נורא מצטערת, אבל לא. אז תרשי לי לעשות לך איתה מכירות אישית. גלית גיאת, נתי רביץ, כוכבי כסף קטלני, בתגבור שרון אלימלך, כוכבת המחזמר הגיבן מנוטרדם. בבקשה. היי שרון. נתי, יש לך את הכבוד לשבת ליד הגברת הראשונה של הזמר הישראלי. אז אני רוצה לתקן את עצמי. כן. גלית גיאת, אני מכירה אותה היטב מעניין של זמן, שזאת סדרה ישראלית שאני בהחלט גרופי שלה. אנחנו שוחחנו, הצעירים, תרשו לי, אנחנו שוחחנו לנו מאחורי הקלעים, ואנחנו נדהמנו לגלות שיש לנו המון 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 שירים שעלו לארץ, גדלנו עליהם, והם בכלל בכלל לא שלנו, לא יעזור כלום, לא מילים, זאת אומרת, בעיקר לא מנגינות. איזה למשל? אילו ציפורים אשר אכלו מודה באשמה, מה שמניעה, את מבינה, להקת הנחל ארבע שנים. כן, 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 אני רוצה להסביר לך איך דבר, זה לא שלנו. כבר ירד השלג בערים רחוקים. אני רוצה להסביר את התופעה, אני רוצה להסביר את התופעה. קודם כל, בסוף שנות ה-50 ובתחילת ה-60, פריז, תל אביב הייתה סניף של פריז. אתם לא תאמינו, אני ראיתי פה, בהיכל התרבות, את איב מונטן, את ז'ילבר בקו, את ז'אק ברל, את כל הגדולים. אחר כך הבנתי את העניין ונסעתי לפריז לראות אותם עוד יותר טוב. ועל... על שלגיה, אחרי ששהיתי תקופה די ממושכת בפריז עם ביתי לילי, עכשיו היא תהרוג אותי, כי על הילדים שלי אסור לדבר לעין המצלמות, אבל זה שייך להיסטוריה של העניין. ברכבת שהחזירה אותנו כבר לנמל, בו נהיה נסענו. ברכבת למעשה מפריז, אחרי התקופה הזאת, היא שרה לי ככה בשקט בשקט את המנגינה שאחר כך נעשתה שלגיה. והם ראתי שמעים מה ששרים, כן. אני כל החיים הייתי מתוכה זה לחרמון. וזהו, ושוב חזרתי לארץ ועשיתי לזה מילים בעברית. ולא רק לזה, גם לחג'ידאקיס וגם לברסאנס וגם לאזנבור וגם לברל. כי אני מאמינה שתרבות זה קוקטייל. אז את הקוקטייל הזה
נתי רביץ, גלית גיאת, שרון אלימלך, בבקשה. כל התרגומים, כולם. חצי חיוך, על כוס קפה, מבעד קש, נשים נשים, גישה באמצע יום יפה. אני מגש. נשים נשים, כאן מתפתחת, איך לומר, שיחה קלה. נשים נשים, חולפות ארבע דקות וכבר. אני שלך. נשים נשים, נשים נשים. בבקשה, תהיה מתוק, תיתן לי טרק, זה לא רחוק. נשים נשים. תגיש לי מים, תן לי אש, תלך עכשיו, תבוא בשש. נשים, נשים. אני רוצה צמידה ענבר, ולצוואר אותו דבר. נשים, נשים. אני רוצה כלבלב צמוד, ואני רוצה... אני אהבות. תביטי רגע בריא. אני שואל אם זה טבעי. בסך הכל ארבע שנים, ותסתכלי איזה פנים, איך הפרצוף שלך מוזנח ואיך הבגד לא מונח. ותסלחי לי, השומן יכולת לדאוג לזה מזמן. ואיך בכלל את השתנית, איך את נראית, איך את נראית. ידענו אש, ידענו רע, ואהבה בת עשרים. ברחנו זה מזו לא פעם, אבל היינו חוזרים. וחדר זה עודו שומר, זיכרון לילות יפים יותר, עקבות סופה אשר חלפה לה. כאן שום דבר אינו דומה, לאשר עבר, לאשר חומק, לאשר הולך איתנו הלאה. יפה שלי, את יחידה ומחושבה שלי, מאור השחר עד לבוא לילי. אוהב אותך, אוהב אדם. שם עליון, אל נא נרצח את קופידון במו ידינו. רבות מדי האהבות שכבר נפלו בלבבות של ידידינו. על כן בשם כל הקדושים אני דודך מצהיר בזאת שלא אבקש את ידך. אם תתבונן היטב בלילה קר אל עבר הנמל במרינה הנשכחת, תראה אישה אותה שחורים ברוח ההומה ממתינה לבוא השחר. כך עד סוף הלילה המזכים יצבת כנף צהיב שחורה שנה ברוח הנושבת. כך המצפה היא אל ההוא שהיא אוהבת שאולי הלילה יחזור. ככה מצפה היא אל ההוא שהיא אוהבת שאולי הלילה יחזור. היו שלום לתאים, אחים שלי. מחר יאיר השחר לכם ולי. עכשיו כתיפה שחורה מתרסת על העיר. עכשיו אפשר שלום לומר ולהיפרד בשיר. לי לא אכפת, לי דווקא די נעים לשיר באוזניכם
מגיעים. תודה רבה לנעמי שמר. תודה רבה לגלית ביאת, נתי רביץ, שרון אלימלך. היום ברור שהמוזיקה היוונית היא אזרחית של כבוד במדינת ישראל, אבל מי שהעניקה לה את התואר תושבת קבע היא ללא ספק הזמרת, שהיא גם נערה והיא ממש אוצר, עליזה אזיקרי. עליזה, אזיקרי, שלום לך, ערב טוב. בעצם את הפכת את המוזיקה היוונית למוזיקה ישראלית קלאסית. אני והוא. והוא מי? הוא ואני. הוא ומי, מי זה הוא? אריסן. נכון. אז זהו. אז בעצם את העלית את המוזיקה היוונית לארץ. היום חושבים שפוליקר, אבל על פוליקר עלה אז פחות או יותר לכיתה א'. נכון. את מדברת יוונית? אצ'י קצ'י. אז איך לימדו אותך? מה את שרה? לימדו, בוודאי. זה בא מאהבה, את יודעת. כשאתה אוהב, אתה שר הכל. נכון, ואהבו אותך וכתבו לך שיר. נערה ממש אוצר. נכון. מכתב ממש עבורך על ידי? אריסן ויהודה אופן, המשורר. נכון. כמה פעמים שרת את השיר הזה? אני אספור, אה? אלדד, כמה פעמים? 1,000, 2,000, 3,000? עוד פעם אחת בשבילנו. עוד פעם. עליזה אזיקרי, הלהקה שלנו במחוזת שירים יוונים. יש סיפור מסופר מאב לבן שהייתה איתם לקפצן זקן. שתתחתן בלי לידוניה, נערה ממש תוצר, לא צריך עוד שום דבר כתוספת לאוצר. קורה איתה נערה ממש תוצר, לא צריך עוד שום דבר כתוספת לאוצר. ומה שלח תודך ממסע, שלח איגרת לבנה מעיר נמל אשר בחוף צהוב, כתב שוב בתור שנה הקהילה הבדיה מיישוב. שלח חצי בכוכבים עיניים שלי. Thank you.
כמו במקדונלדס. לכבוד ולעונג לי להזמין עכשיו אומנית ענקית. אני חושבת אומנית שפרס ישראל אצלה זה רק עניין של זמן. האישה והאגדה. יפה ירקוני! חלק ואפו. חלק אבל פה בטוח. ערב טוב לך, יפה. ערב טוב. ערב נחמד, ערב שגיע. נפלא ונעים. נהניתי כל כך. תודה. את בעצם העלית לארץ את השירים הסלונים, טנגויים, ניחוח בורגני אירופאי, ואני חושבת שמעבר לקטע המוזיקלי הייתה פה גם הצהרה חברתית. בכלל לא, לא מצידי. בנאיביות גמורה, הקלטתי במקרה, ובמקרה אהבו את זה, ובמקרה הקלטתי, הייתי רקדנית, וזה היה חלום חיי, ורציתי להמשיך לרקוד. ואגב צי, החתימו אותי על חוזה. לא היה לי מה לשיר, אז שרתי טנגו. אז החבר'ה בקיבוץ כעסו. אז זהו, היישוב בארץ בעצם עם הציוניסטים, כן, לא ממש. כן, ובני מרשק עם הקול הצרוד אמר, אף אוגוסטין לא תיכנס לשורות הפלמ"ח. אבל הם היו מגניבים אותי לאוהלים, והיו קמים ורוקדים טנגו עם המכנסיים הקצרים, והבלורית, את יודעת? ומי מי בעצם בא לראות את ההופעות? על שפת הים, היו תזמורות גדולות, אנשים רקדו, את לא יודעת מה היה. הבריטים אהבו לבוא לראות את ההופעות האלה? אהבו מאוד, מאוד. איזה שירים ישראלים, שכולנו, זאת אומרת, בטוחים שהם ישראלים, הם בעצם לא, הם עלו לארץ. את לא תאמיני. תני לי דוגמה. דווקא שירים שאני שר אותם כל כך הרבה, והקהל כל כך מתלהב, הפינג'אן. הרוח נושבת לירה, נתבקש שם למדורה. זה באמת מדהים. זה שיר ארמני. אה, באמת? זה שיר ארמני? שיר ארמני. אני בכלל חשבתי שזה רוסי. לא. אז זה ארמני. בערבות הנגב זה שיר רוסי. וגם זה הסוד שלי, זה לא שיר ישראלי. לא, זה הסוד שלי, זה שיר צרפתי. אבל זה ידעתי, אני הבאתי את זה מצרפת. בסך הכל הקלטתי 1,200 שירים. יפה ירקוני, את העלית לארץ הרבה מאוד שירים, ואני רוצה שתצטרפי ללהקה שלנו, בעוד כמה שירים שעלו לארץ, מקווקז, רומניה, צרפת, בעצם מכל כנפות תבל. יפה ירקוני! השיר יותר שמח, היה השיר יותר שמח. שופעות עינייך אור ירוק, והן כשתי אבני ברקת. ליבי צמא לרגע שקט, נוסעת את רחוק רחוק. ליבי רוקם חלום הטוב, חלום שבו תקווה דולקת, נשרף אני באור ירוק, מאור עינייך אור ברקת. רבים ודאי אלייך באו ושרו לך, הלב נשבע. רבים ודאי לא עוד ידעו, אך איש כמון בר יואב. רבים ודאי ליבם נשאו,
אור ברקת, אור צורף. רבים בדי אל העיר באו, אכן כמון לבואר. שופו שניים ששם המשפחה שלהם הוא FM שוש 91 FM אתרי ודידי 103 FM הררי. את אחד מטובי הפזמונאים והמתרגמים בארץ, אבי קורן, ואת פרס תיאטרונטו לשנת 96 הקומיקאי האדיר שמוליק מילוז'ני. שלום לך, ערב טוב לך. עוד אחד? ככה זה אצל הרומנים? אוקיי, זהו, הסתדרנו. אז אבי קורן, אתה העלית שני שירים לארץ, תודה. לפחות שניים. אז איזה הם? את מתכוונת בטח לבאביב התשובי חזרה. באביב התשובי חזרה, לא שיר ישראלי, האמנתם? שיר של הקומפניון דה לשנסון, שאת הלחן שלו כתב שרל אזנבור, ומאז אני נהנה כל פעם שומרים ברדיו, נשמע עכשיו את שירם של קורן ואזנבור. יענו, ישבנו יחד וכתבנו שיר. בוא הביתה, את אומרת, מתכוונת? בוא הביתה. ויפה הקוני, שישבה פה קודם, השיר הראשון שכתבתי לה היה תרגום של שיר איטלקי, ובעברית הוא, ועברית הוא נקרא כבר עייפתי די לי די, שהיא חידשה את זה לא מזמן עם קורין הלל. אני רוצה לדעת דבר אחד לפני שמתחילים בכלל. יונתן הקטן, זה שלנו או לא שלנו? לא. זה גם לא שלנו. אני הולך הביתה, איזה אכזבה, איזו אכזבה. מה באמת? אני לא מאמין. שיר זה? שיר גרמני. גרמני? בואי, אתם מבינים את זה, השמאלנים האלה גם את השירים לקחו לנו. זה היה קליינה ג'וני. קליינה ג'וני. אני לא מאמין, אני לא מאמין. זהו, עד עכשיו על יונתן הקטן, כי גם שמו יונתן הקטן ושיהיה גדול בעזרת השם. ובכל זאת, עכשיו זה פשוט גילוי, אני לא מוכן. אני לא מוכן, זה לא שלום תמורת שירים, כאילו, לא מחזירים, לא מחזירים. עכשיו יום כל אחד בתביעה, זה השיר שלי, זה השיר שלי. מה, למה הסגרתם את זה? למה להרוס כל כך, הכל זה הרס? בוא נתקן, תגיד מזל טוב לדידי. מזל טוב, דידי. נולדה לו עוד בת. נכון. שלוש. אבו אל בנת, זה אפשר לתאר. תודה רבה. ואתם כאן, אני לא יודעת למה, כי אנחנו הולכים לעשות איזה משחק קטן, ואין לי ספק ששוש, שהיא מלכת הטריוויה, כן? אני רק רוצה להגיד לך משהו, אני גרמתי לשיר לרדת מהארץ. באמת, איזה? ב-85, באמת, נסעתי לאנגליה לכמה זמן, ולקחתי איתי... לכמה זמן. ולקחתי איתי... שדרי הרדיו, בבקשה. בבקשה, נו. לקחתי איתי תקליט שדרים שיצא ממש באותו יום של אופרה חזה, את גלבי. גלבי, גלבי. ולקחתי את זה לדי-ג'יי ברדיו באנגליה שנקרא Capital Radio, נתתי לו קום נגן מוזיקה אלטרנטיבית מהעולם, מאותו יום הוא התחיל לנגן את זה באנגליה, והשיר הפך להיות להיט גדול באנגליה. אז גרמת גם לעופרה חזה לרדת מהארץ.
לא רק השיר. כן, שיר. זאת האשמה מאוד כבדה. לסתם. אבל שושה שריקה, אני לא הולכת לשום מקום, וגם אמרו לי שהיא מלכת הטריוויה, אז כדאי לי... אבל אני מלכת הטריוויה בלשאול. אני יודעת, אבל כאן אני מפחד לידכם, באמת. את לא צריכה לפחד, כי רוב הסיפור פה יעבוד על ניחושים. זאת אומרת, בדיוק כמו שאף אחד מאיתנו לא ידע שיונתן הקטן זה שיר שהגיע מגרמניה, אז סביר להניח שכל השאר. אתם ככה רצים על הדברים בכזאת מהירות, אז זה ממש מדהים. בואו, אתם עוד בואו נתחיל לנחש. אחינו ענג, אחינו ענג. פרז'ה, כפרז'ה. כן, כן, צרפתית, התחלנו טוב. עכשיו יש לי גילוי. זה גם לא של הצרפתים. שיוכיחו זה שלהם. כאילו, מה הקטע? עכשיו יכול לחדיק את זה, לא, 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 לא. מה המקור? יש, יש מקורות. איריסים, יפות עיניים. טוב, אבי קורן בינתיים לוקח בגדול, אז חברים, שים לב. אני יוצא. השיר הבא. הוא כתב את השאלות, הוא חיבר את השאלות. איזה מן השירים הבאים הוא ישראלי מקורי אמיתי? כשאני אומרת מקורי אמיתי, גם מילים וגם לחן, אוקיי? אל תציץ, וילוז'ני. סימן שאתה צעיר. לא. אחד. השיר יונס, ההיסטוריה. שני. וכשיבוא, יבוא שלום. לא. לי כל גל נושא מסכרת. זה שלנו, זה שלנו. לא, שריון עשה היסטורי לדעתי. זה רוסי. אוקיי, אז מה התשובה? שריון עשה היסטורי. אף אחד פה לא ישראלי. יפה מאוד! אתם מוכרח. עכשיו יש לנו אלוף. ועכשיו כל מה שאתם צריכים... גם השריון לא שלנו? גם השריון לא. איפה הביאו את השריון? We are marching to Pretoria. להחזיר את הקוריה. Pretoria. אבל עכשיו, לפני שאנחנו שרים, בואו תזהו את השיר הבא. אלדד, בבקשה. אני נשמעת את יוסי בעיניים בחולות תל אביב הקטנה. זה לא יאמן, רק אבי קורא לבטא שבא בן שושה שלו לחולות. בחולות? שחיבק חיבק אותה ממש בעולם לבבה הוא חי. בחולות. יש. התקבלתם. יש לי עוד איזה חוב קטן מחלק קודם של התוכנית שלך. אני יכול, חני? רצוי. כן, מחלק קודם. אני פשוט ראיתי וזה היה נפלא איפה. כן, מצאתי. זה היה פשוט איזה כיף מפעם, אני מצטער, הייתי חייב. זה מנהג שלנו, זה בטוח שזה מנהג שלנו, לא של היוונים, לא של היוונים. היוונים ימצאו את זה מאיתנו. אני רואה את אימא שלי בבית. אגרסיביות, זה מתאים לנו. מאיפה עלה לארץ השיר הבא? אני חוזר הבא. מאיטליה. איטליה, איטליה. ומאוד חברים, יש פה הסכמה. אשקוליטי, אשקוליצה ובת נערה, היא נערה. עכשיו, אבי קורן... שיר נורווגי במקור השיר הזה, הוא נורווגי. לא. אני הייתי מנורווגי. נעשה משהו, מה אכפת לזה? אין, אני מיואש מכם, אני מיואש מכם. אתם משתפים פעולה. יש כל עליזה ובת נעריים. זה עליזה זיקרי, אני יודעת. אבל בוא נגיד, עליזה שרה יוונית, אז אולי זה יווני? לא. זה לא יווני? אסלאבי לא. ארמניה. ארמני. גם מארמניה עלו שירים לארץ. ידעתי, הייתי ליד. מה למדת בגן היום? זה של משרד החינוך. לא, לאנגלי. שיר אמריקאי. נו, משרד החינוך, זה אמריקאי. עוד שיר. קסם על ים כנרת. רוסיה, רוסיה. איטלקי, די, לא אכפת לי. טוב, האמת שיש את זה ויכוחים. אוקראיני. אלדד, השיר הזה מוכר לך באיזשהו מקום? כן, בהחלט. הוא מוכר לי מאחד הפעמים שאת היית בצבא סדיר ואני במילואים. אכן, אנחנו היינו בתקופת רפול. הוא היה רמטכ"ל ואנחנו הקמנו את מקהלת צה"ל, ואלדד שרים היה המנהל המוזיקלי, אבל לא לבד. אני הייתי עוזר מנהל מוזיקלי, מנהל מוזיקלי היה רפול. אז מה הוא ביקש? רפול אמר לי, אני רוצה, הוא רצה שמקהלת צה"ל תהיה כמו הצבא האדום. הוא מפרק את הלהקות, אין יותר להקות, יש מקהלת צה"ל, רוצה כמו מקהלת הצבא האדום, אבל הוא אמר לי, רק שירים עבריים. אני אומר לו, איזה שירים עבריים? רוסים. ומאיפה עלה לארץ השיר טיטינה, אוי טיטינה? צ'רלי צ'פלין. לא נכון, זהו, צ'רלי צ'פלין. צ'רלי צ'פלין. אני כבר לא אבין, אמרה בתל אביב. אבל זה לא רוסי, איפה חי צ'רלי צ'פלין? זה היה שיר שהיה במעברה שנתיים. לא, זה שיר ש... אחר כך נתנו לו דירה של עולים חדשים. יונה ויוסי שרים את זה. הם שרו, אבל המנגינה היא של צ'רלי צ'פלין. אויה? מסרט של צ'רלי צ'פלין. אני מודרני. כן. אז אתה יכול להפסיק לחשוב מה אתה עושה לי פנים של תמים? מכל הפנים שאני לא ידעתי שאתה כזה שאני אשיר, אתה לא זוכר מה, על מה... אנחנו הכנו את המחוזת של השירי יונה אתרי ויוסי בנאי, וזה הזמן. שזה הביא אותי. שמוליק ולוז'ני! יש, יש. היה זה בחצות הלילה בחולות כשזוג יצא לו לטייל בחולות ועל ראשו מבקש ולשפתיה תמבש כשחיבק אותה ממש בהולם לבבה הוא חש בחולות
פלסטינה, אני כלל לא אבינה, מרה בתל אביב. אפריים או אפריים, לך אין מכנסיים, ולי אין נעליים, רק בדואים סביב. טיטינה אוי טיטינה, הקשיבי נשים אינה, ביתנו פלסטינה, נהיה פה חלוצים. אפריים אוי אפריים, אנחנו פה רק שניים, בין חול ובין שמיים, בין סברס וקוצים. רינה, אני אוהב את השמיים. רינה, אני אוהב את ספסל. אני אוהב את סנדליים, את אור עיניים, את ארנקך אשר נפל. אל תדבר בקול דרמטי, אל תהיה כל כך עדיף. אני מעיר לשנתי, לגברים ביתי אסור להאמין. לא, לא, אני אינני כבר. לא. לא דון ז'ואן, צעיר ורק. אהבתי קשה מדבר, זה הרגל שלי מאז, מי שחבק. רינה. אל תסלסל לי סרנדה. רינה. ואת ליבי אל תבלבל. בוכה יומם בליל. יוסף, בוא הנה, תני לפתת לי במים. יוסף, תמלא אותו במים עכשיו. יוסף, יש אור בדלית הביטי ניונה, המים נוסלים, יש חור בדלית. חור בדלית, כן, יש חור בדלית. תסתום אותו יוסף, אוי יוסף, אוי יוסף. תסתום אותו יוסף, אוי יוסף. תסתום אותו, תסתום אותו, אה? קצת במה תסתום, תגידי ניונה, במה תסתום, תגידי במה. בקש או יוסף, או יוסף, או יוסף. בקש או יוסף, תסתום אותו, בקש. חתיכת קש אתה לוקח, שם בתוך החור, אין חור בדלי. הקש הוא ארוך, תביטי ניונה. הקש הוא ארוך, אנא תני לי את זה. נחיה יחדיו לעד. אפריים וטיטינה, חיים בפלסטינה, אמבטיה עם חרסינה וכל הנוחיות. טיטינה ואפריים כבר הסתגלו בינתיים, יש כסף בין מים, האם קראתיות. שמוליק מילוגי, שושה קארי, אבי קורן, דילי הררי, תודה רבה לכם. וגם אחרי הפרסומות, אנחנו נהיה כאן. יש לי אולי פניין נדבר. הם יפים, הם מוכשרים, והם מלווים אותי בכל התוכניות, ואני אוהבת אותם. אז ראיה, מרלן, רונה וזינגרלה, מותר לי. המופלאים! אין כמונה פה בלילות, אין כמונה פה בעולם. כשעוברות החתיכות, היא צחלה עם צבע דם. איך שהן מנדנות, וואלה זאת ממוצצה. רק תקרא לי, תיתן קפיצה, ותדרך בריצה. ככה זה פה בעולם, אין אמון בבני אדם. אותך אוהב, אבא אלייך ישובה עם געגועים בלב. הולך מכאן רונה, חוזר לשם רונה, משם לכאן רונה, הולך מכאן רונה, חוזר לשם רונה, משם לכאן רונה. רונה שלי את רונה, אלוהים תן לי רק טיפת מזל, תן אהבה ללבבי. אלוהים
עצוב, רציתי שתשוב, והיא הלכה ולא אמרה לאן. השקעתי וטיפלתי מה קורה בחיי, נסעתי את מלט שלי בשתי כפות ידיי. Yeah.